זה קורה לכולנו, הפחד מהכישלון. שלום וברוכים הבאים לבלוג השבועי ציפי לייב כל שבוע כאן בשעה אחת בימי ראשון. אני כאן ציפי לבנה אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל כדי לעזור לכם, אם זה להוריד את צריכת סוכר או אולי לוותר עליו לגמרי ולחיות חיי חופש. מסוכר ומאכילה ממכרת. והיום אני רוצה לדבר על הנושא של הפחד מהכישלון כי אני במקום הזה היום. היום בערב בשעה שמונה אני עורכת וייבינר. זה וייבינר חינם שמסביר על חמש הסיבות למה אנשים חכמים ואינטליגנטים לפעמים אוכלים בצורה הכי לא חכמה שיש. זאת אומרת, מה הסיבה מדוע כל כך קשה לאכול בריא ולשמור על המשקל? למרות שרובנו יודעים מה נכון לעשות. הוובינר הזה, זה פעם ראשונה שאני עושה וובינר מסוג כזה. תודה לאל, יש הרשמה מאוד מאוד טובה וצפוי שיהיה שם ממש הרבה מהאנשים, מעל 100 משתתפים. ואני מתרגשת, ואני גם מפחדת. אני מפחדת, מה אם זה לא ילך? מה אם יהיו בעיות טכניות? מה אם הרבה מהאנשים שנרשמו לא יגיעו? מה אם המסר שאני רוצה להעביר אותו לא יהיה? מה אם ההצעה המיוחדת שאני נותנת בסוף הוובינר לא ייקחו אותו, לא ירצו אותו? המון דברים יכולים להשתבש בדרך, וזה מאוד מאוד טבעי. אני יודעת שזה טבעי להיות במקום הזה. בום שישי בלילה, הייתי ערה, משתיים בבוקר עד חמש, כאילו במחשבות, האם זה בסדר, האם, אני, האם עשיתי הכל, האם מוכן הכל, יש המון פרטים. זו השקעה מאוד גדולה eh, לעשות פרויקט כזה, גם כלכלית וגם השעות שלי וגם המון אנשים מושקעים בתוך הפרויקט הזה, וגם לתוצאות שאנחנו רוצים שיהיה, כולל גם הסדנאות שנפתחות בשבוע הבא, גם לגברים וגם לנשים. של משקל בריא וראש חופשי. אז ברור שבן אדם שמנהל עסק מעצמו וגם עסק שהוא בהתפתחות וכאילו זה, זה, יש המון דברים שיכולים להשתבש בדרך. וזה גם מאוד מאוד מזכיר לי המון המון פעמים את האנשים שמתקשרים אליי וחוששים להירשם לתוכנית שלי כי אולי זה לא יעבוד, אולי הם לא יצליחו בזה. אז היום שמעתי משהו מאוד מאוד מדהים. משפט כזה שמישהי אמרה כי כשאני בלחץ ואני נלחצת מדברים ומודאגת מדברים ונכנס לי הפחד הזה מלהיכשל או לא להשיג את המטרות שאני רוצה, הרי מה זה הפחד? כשאנחנו מפחדים על משהו יש אחד משני דברים או שאנחנו מפחדים שלא נקבל משהו שאנחנו נורא רוצים אותו או שאנחנו מפחדים שנפסיד משהו שיש לנו אותו והוא יקר לנו. ואחד מהדברים שאני מאוד מודהבתי שזה הכישלון, בעצם זה הפחד מהכישלון. אם אנחנו נותנים לפחד הזה לעצור אותנו ולעכב אותנו ולא לנסות, זה הכישלון. הכישלון הוא כאשר אנחנו נותנים לפחד מהכישלון להוביל ולעצור אותנו מלנסות. כי אם מנסים, בסוף מצליחים. גם אם הפעם מנסים וזה לא מצליח, אז ממשיכים לנסות, ואז זה אולי אפילו עוד פעם לא הצליח ומה זה שזה לא הצליח? זה אומר שהייתה לי הזדמנות ללמוד על עצמי משהו. ואותו דבר אני אומרת לגבי הוובינר הערב, כן? משהו ישתבש נדע לפעם הבאה. זה לא ילך, זה יהיה פלופ טוטאלי, שאני לא מאמינה שזה יהיה ככה, אבל... נגיד, יהיה הפלופ טוטאלי, worst וורסט קייסנאוי, הכי גרוע, זה יהיה הפלופ טוטאלי, אז נחושבים מה הדברים האחרים שצריך לעשות במקום רבינאו. זאת אומרת, אין פה העניין הזה של אם זה לא יעבוד, סימן ש... כי אם יש דבר אחד שמבטיח כישלון, זה לא לנסות, זה לא לעשות כלום. אני אומרת אותו דבר לאנשים ששואלים אותי, איך אני אדע אם זה היה יעבוד? בואו נודה באמת. כל דבר חדש שאנחנו מנסים, אין הבטחה שזה יעבוד. יש רק הבטחה אחת, אם לא מנסים, זה לא יעבוד. <laughs> אם לא מנסים, לא נגיע לשום מקום. זה, זה, זאת ההבטחה של הכישלון, לא, זה לא לנסות. אז אני חשבתי שזה מאוד מאוד נכון, ובמיוחד עכשיו, אנחנו אחרי החגים. הרבה אנשים חושבים, יכול להיות, יש הרבה מאוד אנשים, אפילו אנשים ש... לרוב אוכלים בריא, החגים הרבה פעמים זה תקופה ש... שקשה יותר לשמור על הרגלי האכילה בריאים. ואז אחרי החגים כאילו כולנו מברכים את השגרה שחזרה, וקורה לפעמים במיוחד אנשים עם בעיה אה, שהם נמשכים יתר על המידה, למתוקים ולבצקים, ובאמת שחררו כל רסן בחגים, מה שהם לא מבינים זה שהשחרור הטוטלי הזה של הבינג'ים או ממש לאבד שליטה, כאילו ממש לאבד את זה בחגים, אז הרבה פעמים החזרה לשגרה היא הרבה יותר קשה. זה, זה לא אם מישהי הגזימה קצת פה ושם, אכלה קצת יותר מדי בארוחה פה ושם או לא יודעת מה, זה דבר אחד. אבל מי שבאמת שחרר כל רסן ואכל המון המון המון, זה בהחלט עוצר, זה עוצר את ה... את ה... זה... זה מגביר את הכמיהות למתוק, זה מגביר את הרעב, והרבה פעמים חושבים, אוקיי, עכשיו אני אקח את עצמי לידיים, ואז מה שקורה זה שהרבה יותר קשה, ואז מוצאים שבבוקר מבטיחים להתחיל את הדיאטה, ואז... עד אחרי צהריים או ערב הכל מתנפץ בפרצוף ומחר מנסים עוד פעם ואז מגיע יום רביעי ונו מחר כבר יום חמישי ויום חמישי זה לפני הסוף שבוע נתחיל כבר ביום ראשון ונכנסים לאיזה מין לופ כזה של לא להצליח <laughs> כן אז אני אומרת שאם אתם ניסיתם משהו מסוים וזה באמת לא הצליח הרעיון גם אם רוצים כאילו להמשיך לניצחון ולהצלחה זה פשוט לנסות משהו אחר. לא לפחד. לא לפחד לנסות משהו חדש. משהו אחר, אם מה שעושים עכשיו לא עובד. וזה מה שאני אומרת גם לגבי הוובינר היום. אני מנסה משהו החדש. הוובינר זה, שאני מזמינה אתכם לבוא, אם אתם שומעים את, ה... את ההקלטה הזאת בזמן, או אתם עכשיו בלייב, אני מזמינה אתכם להצטרף. אם הוובינר הזה לא י... יביא את המטרות שלי שבשבילי אני עשיתי אותן שזה א', להעביר את הבשור הלאה שזה לא רק עניין של קלוריות וזה לא רק אלא באמת מה הם המניעים שגורמים לנו לאכול בצורה שאנחנו לא רוצים לאכול ככה ואיכשהו לא מצליחים לעצור את זה שאנשים יבינו שזה לא אשמתם וגם כמובן להביא הצעה להצטרף לתוכנית שלי ואם זה לא יגשים את המטרות שלי אז אני אנסה משהו אחר משהו שלא ניסיתי עד עכשיו. אז זה, זה באמת, זה אני חושבת, העניין הוא לא האם מפחדים מהכישלון או לא מפחדים, שתדעו, אני משקשקת בפנים, אני נורא מפחדת שזה לא יצליח הערב, אבל אני יודעת שהפחד הזה לא יעצור אותי. אני, הוא לא יעצור אותי מלהמשיך לנסות, הוא לא יעצור אותי מלפעול. כי כש... נותנים לפחד הזה לשתק אותנו, זה הכישלון. אז זה המסר שלי בשבילי לכם הערב, שיהיה לכם יום נפלא, המשך שבוע מעולה. כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכר לאוכל, ובואו ניפגש בשבוע הבא, יום ראשון. להתראות.